רבנו הרמב״ם כותב במשה בן נחמן, כל הסיפור המביש הזה של יוסף ואחיו למה נכתב בתורה? אומר רבנו הרמב״ם, ולא על חינם היה כל הסיפור הזה, להודיענו כי עצת השם היא תקום, להודיע לנו, תדע לך מה שהשם רוצה זה מה יהיה, כי עצת השם היא תקום, כי הגזירה אמת והחריצות שקר. ולכן אומר רבנו הרמב״ם, כל הסיפור הזה צריך ללמד אותנו שאדם לא יכול למעט את מה שהשם רוצה לרבות, הוא לא יכול לרבות מה שהשם רוצה למעט, חווה על הכוחות שלך. ומסביר רבי שכר מרומינו ואת הרמב״ם הזה, כי השבטים בהתעסקם לבטל הוראות חלומותיו של יוסף, חשבו כי הארץ ומלואה לבשר ודם ניתנה למורשה. השבטים חשבו, השם השמיים, השמיים שמיים לשם, הארץ נתן לבני אדם. אנחנו בני אדם, יכולים לשנות מה יהיה בארץ. לא ידעו, כי אני השם בקרב הארץ, הם לא ידעו את זה. אם הם יודעים את זה, לא זוכים אותו לבוך. הם לא ידעו כי אני השם בקרב הארץ, אני מנהל את הארץ. במצרים ידעו את זה, אחרי זה בעשר המכות גילו את זה עם ישראל. השבטים את זה לא ידעו. חשבו השמיים שמיים לשם, הארץ בני אדם, אתה יכול לשנות את מה שאתה רוצה בארץ. וחשבו כי הארץ ומלואה לבשר ודם ניתנה, אל כל אשר יחפוץ אני אעשה ערבומיות, אני יכול להטות את הדברים. ואף כי לא יכחישו כי החלומות מורים על מה שמורים, עם כל זה יש ביד אדם להופכם ולבטלם. וכמו שאמרו, ונראה מה יהיו חלומותיו. אנחנו יכולים לקבוע מה יהיה בארץ. יש הרבה אנשים חושבים כך, אני אדבר נגד ההוא, אני אדאג שכולם ישנאו אותו, אני אדאג להכפיש אותו. הוא חושב שהוא מנהל את הארץ, כמו השבטים, אותו טעות. אסור לשמוע את ההוא, אסור ללכת להוא, אסור לדבר עם ההוא. מי אתה? מנהל את הארץ אתה? מה אתה? אתה? יש פה השם בעולם, הוא מנהל את הכל, אתה לא מנהל פה כלום. אז אומר רבי שכר מרומינו, אולם בירותם את אחיהם עומד לעומתם צדיק מושל, לא נפל דבר מכל אשר הוא עליו חלומותיו, הבינו כי חריצות האדם ותחבולותיו לא לבד שלא יוסיפו על הקצוב מהקוצב האמיתי. אלא עוד נוסף, כי כאשר ירחיקו אנשים את הדבר הנגזר, כן יקרבו וכן יוציאו לאור משפטו. אומר, טוב, הבינו, לא רק שהפרענו לחלומות להתגשם, עזרנו לחלומות להתגשם. אדם חושב, אני אדחוף את העגלה לכיוון ההוא, את הרכבת לכיוון ההוא, אתה דוחף אותה בדיוק לכיוון השני. בדיוק לכיוון השני. כאשר היה עניין ביוסף, כי במה שחשבו שבהכרח יבוטלו הוראות חלומותיו ובהשלחתו לבור, חזקו ההוראות הנזכרות במסמרים. וזהו, אנחנו קברנו אותו, מכרנו אותו להיות עבד, יש חוקה במצרים, מכרנו אותו למצרים, עבד לא יכול להיות מלך לעולם, לשנות את החוקה צריך 75 חברי כנסת. אי אפשר לשנות את זה, זהו זה, גמרנו אותו, קברנו אותו, מכרנו אותו לעבד. אני אומר רבי שכר מרומינו, ואז נודע להם כי אין חוכמה ואין תבונה ועצה נגד השם. ומזה נמשך להם הבושה והכלימה. אוי לנו מאותה בושה, אוי לנו מאותה כלימה. אני צריך לדעת מהסיפור הזה של יוסף דבר אחד, יש פה ניהול של הקדוש ברוך הוא בכל דבר שזז בעולם הזה. עצת השם היא תקום,
אין עשב אחד שמתנדד בעולם הזה בלי פקודה מהשם. עשב אחד באיזה ג'ונגל לא מתנדד בלי פקודה מהשם. כן, חווה על הכוחות שלך אתה. חווה על המאמצים שלך. אתה לא יכול לשנות פה כלום. רק בתפילה, תשובה ומעשים טובים. בהשתדלות גשמית, שום דבר אתה לא יכול לשנות. ולכן אומר רב בת עין הקדוש, כן? אומר רב בת עין, כשאדם מאמין שהכל הוא ביד השם ולמעלה מן הטבע, משפיל ומכניע את הסתרה אחרת גמירה. הוא מרומה ומתעלה סתרה דקדושה עד מרום. וכשאדם יודע את זה, השם אלו כל הארץ כבדו. לית אתר פנוי מיני, יש בחום מלא כל העלמין. כל זה השם. מה אני הולך לריב איתו? מה אני הולך להתקוטט איתו? מה אני הולך... מה אני שונא אותו? כל זה השם מדבר. כן, אומר רבי סבא, אבל רבי זכאין הקדוש, אתה מרים את הקדושה, מגביה את הקדושה עד מרום, הוא משפיל כוחות הסתרה אחרה, עד גמירה, עד עפר אתה מוריד אותה. כי כל המות של הסתרה אחרה, תת לך לחשוב שאין פה מנהל, אין פה מפקח, אין פה הכל אתה עושה, אתה בחריפות שלך, אתה בהשתדלות שלך, אתה בפיקחות שלך, אתה בתחבולות שלך. זה הסתרה אחרה, זה מה שהוא רוצה. אתה תעשה לאשתך ככה, תתחנך אותה. אתה תחנך אותה. שום דבר לא יעזור, גזירה אמת. חריצות שקר, מה שאתה עושה זה שקר, זה יערוץ לך. אני אגיד לה, נאבד הישרקרט, ככה לא תבזבז כסף. הגזירה אמת. היא תקנה בהקפה. לא יעזור, כל הגזירה זה אמת, החריצות שקר. כל תחבולה שתעשה תזיק לך. כל תחבולה שתעשה תפעל נגדך. חופר גומה, הוא ייפול בה. גולל אבן, אליו תשוב. זה מה שהאחים לא ידעו, שבטים לא ידעו, יוסף ידע את הכל. יש השם בעולם, הוא לא, הוא יחליט, אתם לא יכולים לעשות כלום, אתם. הם לא ידעו את זה, השבטים. לא ידעו. הארץ לעד בני אדם. בני אדם יחליטו מה יהיה בארץ. לא, חביבי. זה הטעות שלך. אתה לא מחליט פה כלום. אני אגרום לו לעזוב את הבניין, אני אגרום לו לעזוב את הגבאות. אתה לא תצליח בכלום. זה יפעל נגדך, בכיוון ההפוך. לך עם האמונה, כל זה רצון השם. לך עם האמונה. ואומר רבנו הכלי יקר, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, כי לא ידע מה שקרה ליוסף, כי אחיו היו משתדלים בכל עוז לעבידו. צדיקים, צדיקים, בכל עוז השתדלו לעבידו. אנחנו נאבד אותו, נשמיד אותו זה. זה מרגיש הוא הכי טוב מכולם? אנחנו נאבד אותו. השתדלו בכל עוז לעבידו ולבטל חמותיו ולא הועילו להם כל נכליהם. כי רצון האל התברך היה עם יוסף לגדלו. וישם את יוסף. רצון השם לגדלו, אתה לא יכול למעט את מה שהשם רוצה לגדל. ודבר אלוהינו לעולם יקום. דבר אלוהינו לעולם יקום. ויעזור כלום. כך פרעה אמר, פן ירבה נגד רצון האל, שאמר כן ירבה, וחשב מחשבות ולא עלתה בידו. וכל מה שהיה קם על ישראל, אותה קימה הייתה עליו ועל קודקודו חמתה מרד. פוך, הוא גידל את משה בבית שלו. כל הפעולות שאתה עשית, אתה עזרת יותר למשה עם של ישראל. גבית אותו לבית שלך, גידלת אותו, תת לו לאכול מהאוכל שלך, מהגבינה שלך. כל מה שעשית זה פעל נגדך. זה לא ידע את יוסף, הוא לא הבין, לא ראית אצל יוסף מה קרה, לא ראית? אגב, אדם צריך לדעת. אין עיצה ואין תחבולה נגד השם. לך עם התמימות, לך עם האמונה. לכן כותב רבי גאון בנו של רב שרירה גאון. אומר רבי גאון, מנעוריך תבחר את האמונה.
לחבר נאמן. כי האמונה היא יסוד התורה. דרך החבר הכי טוב שלך בחיים זה האמונה. חבר הכי טוב שלך. מה האמונה? שהכל זה השם לטובתי. זה החבר הכי טוב שיש לך בחיים. אומר אבי גאון, תבחר אותו. הוא כותב, ומנוער בחר לך רע האמונה, אשר תמצא לך בכל רגע ועונה. הוא כל הזמן מצוי לך. אתה שתהיה בבעיה, עזור לך האמונה. אתה שתהיה בבעיה, תאמין בשם, האמונה תעזור לך. האמונה מיד תעזור לך. פרדו כל פועלי אמן, מיד על המקום. וכן אמרו במדרש, כל מה שישראל אוכלים בעולם הזה, אינו אלא בשביל האמונה. כל מה שעם ישראל נהנים מהעולם הזה, זה רק מהאמונה. מה, מדליקים נרות שבת? לא, לא. את לא תקבלי שכר נרות שבת, עד שלא תעמדי באמונה. שתבואי להדלקת נרות שבת, לא עצבני, לא ממורמרת, למה ילדה לא עוזרת לי, למה בעלי לא עוזר לי, למה אני צריכה ללכת, למה קולת חמש פעמים ביום שישי, למה? תאמיני בשם, ככה השם רוצה. במקום שאני אלך לקופת חולים 10 פעמים השבוע, השם שלח אותי למקולת 5 פעמים ביום שישי. לכבוד שבת. תבואי עם אמונה להדלקת נרות. אדם לא יקבל שכר על כיבוד אב ואם, עד שהוא לא יעמוד בניסיון אמונה. שאבא שלך ייתן כספים לאחיך שלא עוזר, ואתה עוזר לאבא שלך לא נותן כספים. ואתה תאמין שככה השם רוצה. מה שהשם רוצה, אני רוצה לי, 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 מה שהשם רוצה, אני מרוצה לי, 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 מה שהשם רוצה. היי, אני מרוצה, מה שהשם רוצה. אני מרוצה. אדם שמח, חתן וכלה, לא עמד בניסיון של אמונה, לא יקבל שכר. כל מה שישראל אוכלים בעולם הזה, בשביל האמונה. כל מצוותיך, אמונה. אם עברת מבחן של אמונה, תקבל שכר על המצווה. אך אתה שמח, חתן וכלה, לא היה לך מקום לשבת, דחפו אותך שם, קיבלת מכה ברגל, נהיה לך כחול ברגל. אתה אומר, חבל, באתי לפה. השם, נברך הכל, קיימתי מצווה, תודה לך, השם. לא היה לך מקום לשבת, לשתות קוסמית, לא שתית. ואמרת, איזה בן אדם, זה לא מכבד את האורחים שלו יותר, אני לא בא לשמחות שלו יותר. לא, זה הכל השם. הכל זה השם, נברך. כל לטוב עתיר, בונו של עולם, מי יודע. אתה צריך לקבל הלילה קלקול קיבה, נתת לי פה בחתונה קצת. קצת צער נתת לי בחתונה הזאת. הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, מה... לי, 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 והכל אך לך שמיים הפרץ אוי, ואנחנו עמך עמך ואת ואנחנו סוד רצונך, יודו לשם חזו, ויודו לשם חזו, ויודו לשם חזו, ונבלי עודם לבני אדם, ויודו לשם ויודו לשם חזו ונבלה עודם לבניה אוי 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 כי הזביע נפש יוי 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 ונפש רבע מילה מילה טוב כי יוי יוי נפש שוקקה כן אמר דוד המלך, שכון ארץ וראה אמונה, אומר אבי גאון. שכון ארץ וראה אמונה, ראה לשון התחבר עם האמונה. תמיד כל מקום שאתה הולך, קח איתך את האמונה.
מה האמונה? שם, זה הכל השם, הכל לטובתי. התחבר עם האמונה, ואמר כל מצוותיך האמונה, על כן, בחר לרע ולחבר את האמונה. כי הוא חבר אשר תמצא בכל רגע ועונה. כל בעיה שלך בחיים, תרוץ לאמונה, מיד יגמר לך הבעיה. מיד יגמר לך הבעיה. הגמרא בשבת אומרת, יוסי בן סימאי, פרצה אש בשדותיו בשבת. כל המפעלים שלו, הטקסטיל, כולם נשרפו בשבת. הוא מעשה שנפלה דליקה בחצר יוסי בן סימאי בשיחין, וירדו בני קצורת לציפורים לחבות. ירדו גויים, גויים לחבות לו את הספירת השריפה. אין ביטוח. הלך המפעל, הלך זהו. הלך הסחורה, חומר גלם, הלך הכל. ואמר להם, הניחו לגבי שיגבה את חורו. הקדוש ברוך הוא, הכל לטובתי, שאף אחד לא יחבא. הכל זה הקדוש ברוך הוא. אל תחללו שבת בשבילי. הגמרא אומרת, התירו לו, אומר לגוי, כל המחבא אינו מסים, שאתם באו לעל ממונו. לא רוצה היתרים אני, הכל זה השם יתברך. לא רוצה את היתרים האלה, השם שרף לי את השדות, מתנה השם. קורבן אוכלה, כך קורבן, מתנה. לחלי יגיש השי, לחלי הער עינייה, לחלי הגיש השי, לחלי הער עינייה, גואלי אל נאמן. אמר להם שאף אחד לא יחבא, אמר להם הניחו לגבי שיגבה את חובו. מיד נתקשרו עננים וכיבו. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מאמין בי? לא צריך מכבי אש, לא צריך כבאיות, לא צריך מחבים, לא צריך כלום. אני מביא עננים עכשיו מכבים לך את השריפה. ולך הרע נאמן, כל פעם שיהיה לך בעיה בחיים, תרוץ לאמונה, היא תמיד תקבל אותך בזרועות פתוחות. האמונה תמיד תושיע אותך. אומר האדמו"ר מקומרנה, זכותו תגן עלינו. תדע לך. כשמסובב אותך חלילה מחשבות רעות וקטנות ויסורים ודין והסתרות פנים, האדם רואה, הפסיד העבודה, הפסיד אישה, הפסיד את הבית, הפסיד את החברים, הפסיד את השם טוב שלו, וכולם מדברים עליו, איזה בן אדם הוא, מה עשה לעצמו. ושתראה שמסובב אותך מחשבות רעות וקטנות ויסורים ודין והסתרות פנים ומראה שחורה, ונפלת לשאול תחתיות, אתה נמצא בשאול, אתה נמצא, תדע ששם איתך אל אותו יתברך, ובאמונה הזאת תקום ביתר סט וביתר עוז. אם תזכור, גם זה השם עשה לי לטובתי. אם תזכור, גם זה השם עשה לי לטובתי. ובידיעה הזאת התפרדו כל פועלי עוות, והרע גמור כלה ועובד. ודי בזה למאמינים, הכל ייגמר לך ברגע אחד. רגע שתפסיק להאשים אנשים, לא תאשים את אשתך, לא תאשים את חמיך, לא תאשים את הגרושה, לא... כל זה השם עשה לי לטובתי. בשאול אני נמצא, בשאול. הכל השם עשה לי לטובתי. יום אחד הלכתי, אחד היה לו וילה במלחה, איזה וילה היה לו, סקי נפל, מה נפל, התאום נפל, קנה דירה בחוף סד מרטין, בקרבות, רכבות של בר יוחאי. הזמין אותי, אמר לי, הרב, תבוא תעשה חנוכת בית. אני... היה אדם טוב, איזה עשיר היה, איזה זה. הלכתי חנוכת בית. מה זה, איך מהבית הוא יצא לבית הזה, זה למות מתקף לב באותו לילה. איזה בית היה לו. תאמרי, טבעות בתקרה, אין שתי צעדים בבית, אתה גומר אותו. שירותים שומעים את כל השכנים. כל השכנים, אתה שמע אותם בשירותים. והביא זמר, הביא נגנים, הביא אורגניסט, ושם ערק לכולם בצקוסות, צמחה חנוכת בית. תדע לך, כל הצרות שלך ייגמרו היום. אתה נמצא בקטנות, בשאול אתה נמצא. משם אתה מאמין, זה השם, הכל זה אתה, השם לטובתי. אומר האדמו"ר מקומרנה, ובידיעה הזאת התפרדו לך כל פועלי עוות. כל המזיקים כולם יעופו לך. והרע גמור כלה ועובד. ודי בזה למאמינים, אומר. ובכל העיתות ובכל הקטנות שאדם נופל לשם, כי הסתיר השם פניו ממנו, ובכל זאת אמונתו לעד קיימת.
האמונה תמיד תקבל אותך. לא משנה איפה אתה נמצא, בתהום, בשאול. האמונה תמיד תקבל אותך. מה האמונה? הכל זה השם לטובתי. אמונתו לעת. ויציב ונכון וקיים וישב ונאמן ואהוב ונחמד ונעים ונורא ועדין ומתוקן ומקובל וטוב יפה. אמונתו לעד קיימת, אומר יעקב ארדה. הרי הכי טוב שלך בחיים, החבר הכי טוב שלך בחיים, תמצא אותו בכל עת ובכל עונה. זה האמונה. האמונה. אמונה בקדוש ברוך הוא יתברך שם. סיפר לי איזה סוער אחד אצלנו בבית כנסת, הוא סוער באיזה בית סוער. כל יום אחד הוא עובר ליד אחד האסירים. כל השבת עישן סיגריות. מוצא שבת, אומר לו, אתה יכול להביא לי יין להבדלה? אומר לו, כל השבת, גמרת שתי קופסאות, מה הבדלה? אומר לו, ואם אני רשע, לא מגיע לי לאהוב את השם קצת? הוא אומר, וואלה, נתתי לו הבדלה, הבאת הסוער, אומר, הבאתי לו יין בסמים, איזה הבדלה עשיתי לו, סעודה רביעית עשיתי לו גם. והשבת אחרי זה כבר שמע חצי שבת, ועכשיו מבקש כבר עלונים, תביא לי עלונים לקרוא בשבת. אך שמו השם, בכל מקום האמונה תהיה. אז אני רשע, חוזה מלובלין אומר, רשע שיודע שהוא רשע, השם אוהב אותו יותר מצדיק שחושב שהוא צדיק. רשע שיודע שהוא רשע, השם אוהב אותו יותר מצדיק שחושב שהוא צדיק. כי רשע שיודע שהוא רשע הוא באמת, וצדיק שחושב שהוא צדיק הוא בשקר. הוא בשקר. כי אם אתה חושב שאתה צדיק, אתה רחוק מאוד מהשם. רחוק מאוד. אין צדיק בארץ. אין. אז אומר אדמו"ר מקובנה, בקש לך את האמונה בתוריה, כי תעמוד לך בכל עת ועונה, תמיד תהיה איתך אמונה. ואומר אדמו"ר מקובנה, וכאשר אומר בפיו דברי אמונה, מעורר כן למעלה ונשפח עליו שפע האמונה. אומר, אפילו אתה לא מאמין, אתה אומר, השם הוא אלוהים, השם מלך, השם הלך, מלכותו, מלכות כל עולמים, שלטונה בכל דר ודר, לטה, אתר פנוי מיני. אתה לא מאמין מה שאתה אומר, אבל אתה אומר את זה בפה שלך, האמנתי. אומר, אדמו"ר מקובנה, ייפול עליך כזה אמונה מהשמיים אתה. שפע האמונה, ייפול עליך, רק תדבר בפה שלך. רק תגיד בפה שלך. יהיו לרצון עם רפי. לב חכם, השכיל פיהו. רק את הפה שלך תפעיל, תגיד, השם, השם, אתה, הכל, הכל זה אתה. הכל זה אתה, ריבונו של עולם. ונשפע עליו שפע האמונה, והגם שאינך מרגיש, זה מפני ההסתר. ועל דבר זה נאמר, ואף גם זויותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים. הוא מוכרח האדם להתחזק באמונה פשוטה, שהכל זה השם לטובתי. אמונה פשוטה, הכי פשוט בעולם, בלי חוכמות. תמצא את האמונה תמיד, וכשתאמין בשם, יתפרדו כל פועלי אבן. כי כל הזמן שאדם חי באמונה ביטחון, שום מקטרג לא יכול לקטרג עליו. שום מקטרג לא יכול לקטרג עליו. ולא מאשים לא את השכן, לא את הגבאי, לא את הזה, הוא לא הוציא את הספר תורה שלי, ראית? הוא נגדי הגבאי. כל זה השם, מה זה אתה? כל זה הוא הבורא התברך שם. ואומר רבנו הבעל שם טוב, מצד האמת, אין ליראים האמיתיים שום רצון. אומר אדם שבאמת עובד השם, אין לה שם רצון, מה שאתה רוצה השם אני זורם איתך, אתה עושה לי הכי טוב אתה. היראים האמיתיים אין להם שום רצון. מי שבאמת ירא שמיים, הוא אומר, השם, תסדר לי את העבודה הזאת, השם, תסדר לי לעבור את המבחן הטסט הזה, השם, אתה... אתה רוצה שאני אעבור, אני אעבור. אם אתה מבין שטוב לי לעבור, אני אעבור, לא טוב לי, אל תן לי השם. אין לו שום רצון גשמי, רק רוחני. תן לי אמונה, תן לי עין טובה, תן לי ענווה, השם, תן לי, זה תן לי, זה כן.
גשמי? אין לו כלום, כלום, שאתה רוצה שימנו. תן לי בת, תן לי בן, תחתן את הבת שלו, תן, תחתן, תחתן, רוצה את הזאת ותחתן השם. יראים, אין להם שום רצון. מי שעובד את השם באמת, אתה עושה לי הכי טוב, מי שאני אבוא אגיד לך מה לעשות השם. מסיבת הביטחון והאמונה החזקה שיש להם, שומרים כל מה דוד רחמן את אבעביד, אומר רבה שאיתו. אבל הקדוש ברוך הוא מבקש בתקנתם יותר ממה שהם מבקשים. משום שמתאבל לתפילתם של צדיקים. הקדוש ברוך הוא רוצה תפילות, אוהב את התפילות השם. אז הוא מכניס להם רצונות. בעל כורחם. פתאום מכניס לו רצונות, פעל על זה, פעל על זה, פעל על זה. והקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן, לכן הוא עושה ומחדיר בהם רצון, כדי שיתפללו ויעשה בקשתם, וזהו, רצון ירעב, נעשה. מי עושה את הרצון? השם עושה. הוא הצדיק הזה, מה שהשם תעשה לי, אני מקבל השם. העירייה יאשרו, יאשרו, לא יאשרו, לא יאשרו, זה מה שאתה רוצה, הכי טוב לי זה ככה, מה אני רוצה להחיב את הדירה, זה השם יאשרו, לא יצא לו, הכי טוב לי, מי אמר שדירה גדולה טובה לי? מי אמר זה טוב לי? אולי דירה קטנה יותר טוב. כל זה השם. אבל הקדוש ברוך הוא חפד את תפילתם של צדיקים. אז מה? נותן להם רצונות. נכניס להם כל מיני חשקים, כל מיני זה. שיתפללו לשם. אבל באמת, מי שמאמין בשם, ברוך שמך השם, מה שאתה עושה, אני סומך עליך השם. מה זה? אבא טוב שלי, תעשה לי משהו, אתה? אילו יהודי היה יודע כמה שם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע שם אוהב אותו, אילו יהודי כמה שם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע שם אוהב אותו, היה שמח שמח ורוקד 120 שנה, היה שמח שמח ורוקד, שמח ורוקד מהנה. אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה, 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 היה לומד, לומד אמונה, לומד אמונה 120 שנה, היה לומד, לומד אמונה, לומד אמונה 120 שנה. אם אנשים יודעים מה זה אמונה, מחפשים את האמונה, בבקשו אז מלפניך אמונתך. אדם היה מבקש רק אמונה. מה משה רבנו ביקש? בבקשו אז מלפניך אמונתך, הודעת לו, תן לי אמונה השם, תן לי להאמין בך שהכל זה אתה, תן לי. לא רוצה ממך כלום, רק תן לי אמונה השם. תן לי אמונה. והאר עינינו בתורתך, ודע ליבנו במצוותך, לבבנו לאהבה אהון את שמך ולא ולא ניקלם ולא וכל דבר שיזדמן לו, אומר הבעל שם טוב, יחשוב שהוא מאיתו יתברך. ויראה שיבקש מהשם יתברך, שיזמין לו מה שהשם יתברך יודע שהוא לטובתו, לא מה שנראה לו על פי שכלו. כי אפשר מה שבעיניו טוב הוא רע לו, רק ישליך הכל עיניו על השם, וצורכיו על יתברך שמו. שליך על השם, מה שאתה חושב תעשה לי השם, אני. בגשמיות, מה שאתה חושב השם, אני. רוחניות, תחרף פיך. תחיב, תבקש, רוחניות. אם אמצא איש מבקש אמונה, רק הנראה מבקשים אמונה, נסלח לכם, אומר השם. נסלח לכם על כל. שוטטו ברחובות ירושלים ובקשו בארמנותיה. אם תמצאו איש מבקש אמונה, אסלח לה.
רק תבקשו את האמונה, אומר השם, סלח לכם על הכל, סלח לכם. על הכל. המיינים גשמים, השם, מה שאתה רוצה תעשה, מי סומך עליך השם, מהחולת. מה שאתה רוצה תעשה עם זה. רוצה ככה שיהיה ככה, רוצה שיהיה ככה, שיהיה ככה. יקבלו אותה לשם, אז הוא יקבלו אותו, כן, יקבלו אותי לעבוד, אז גלו, יקבלו אותי, כמה שאתה רוצה, השם. מה שאתה מבין, השם, סומך עליך, מהחוס. הגיון ליבי לפניך, מה שאתה מבין, השם. וידע שכל הדברים הנועסים, מחשבות בני אדם ותחבולותיהם, הכל הוא מן הבורא. כל תחבולה שמישהו עושה, זה הכל השם אמר לו לעשות ככה, מה אתה? השם אמר לו, מה אתה רוצה ממנו? עשה לי ככה, עקץ אותי, עשה לי. כל זה השם אמר לו, השם אמר לו לעשות לך ככה. הוא אמר ואי, ידע אומר רבה השם טוב, שכל הדברים נעשים, מחשבות בני אדם ותחבולותיהם, הכל מן הבורא יתברך, אפילו דבר קל שבקלים, כולם בהשגחתו יתברך. וכשנודע לעשות זה לאדם, לא יהיה חילוק אצל האדם בדבר שהוא רוצה לעשות, בין שנעשה כרצונו ובין שלא נעשה כרצונו. כיוון שהכל מהבורא יתברך, והוא יודע שככה טוב לו, שלא יהיה נגמר ונעשה רצונו, מכוח הזה לא יקפיד לעולם. בחיים לא כועס, למה? ביקשתי ממך, לא עזרת לי. מה את השם החליט שאתה לא תעזור לי, מה אתה? השם החליט שאתה לא תעזור לי. לא אותו מקפיד אף פעם, לא כועס אף פעם, לא, זה ככה עשה לי, זה ככה עשה לי, זה... יש לו אמונה? אין לו קפדו, לא יודע מה זה. לא יודע מה זה בכלל. מה אני כעס עליך? כל זה השם, מה יש לי כעס עליך? לא כועס על החתן שלו, עזב את הבת שלו, נעלם לנו, מה זה? כל השם החליט לייסר אותה, מה זה? השם החליט לייסר אותה. לא כועס עליו, אותו בחוב, הלאה, מה נשמע, מה שלו, אתה לא עוזר לבא אליו. לא כועס עליו, זה רשע, צריך לתפוס אותו, להרביץ לו, לא, כל זה השם. כל זה השם ידבח, שממי שזה הכי טוב. בעזרת השם לא יהיה בתי דין, עוד מעט יבוא משיח, לא יהיה בתי דין. עוד מעט, עוד מעט. חוסך נפשו מן הדין. עוד מעט לא יהיה. בעזרת השם. אומר הבעל שם טוב הקדוש, ומכוח הזה לא יקפיד אדם לעולם, ולא יצטער על איזה דבר שחשב לעשות ולא בידו, לא עלה בידו. קנה איזה סחורה, לא הצליח למכור אותה, יפסיד כסף. זה השם החליט שאני יפסיד כסף, ברוך השם. לא מצטער על זה. לא איך מצטער בייאוש, במרמור, בהאשמות, מי אני אשים, אותו, אותו אני אשים, זה... בגלל הגבאי בבית כנסת נתן לי למכור את זה בבית הכנסת, אז הפסדתי בגלל... לא, זה השם החליט שאני אפסיד כסף, זהו זה. השם החליט שצריך לצאת ממני כסף. השם עשה את זה בקלות, בנעימות, בדרך רכה. באח שם הוא השם. ויאמין שרצון הבורא הוא. ובוודאי אם זה היה ישר לפני הבורא, היה לי לסעד לגמור. ועכשיו שאין כוח בידי לגמור, ודאי לא על איזה דבר לרצון לפני הבורא. וזה האמונה של היהודי. לכן, אומר הקומנה, באיזה מצב שתהיה בחיים, אם תרוץ לשם, מהשפעות ירים מביון. תראה מאיפה אני ירים אותך, אומר השם. פרדו כל פועלי אבן, כל הצרות שלך יגמרו. כל הצרות שלך יגמרו. אחרי יוסף, ראו שיוסף יושב על הכיסא. הם ידעו שזהו. אור החיים הקדוש של היבבות יגידו סודות הנעלמים. אם בלב הוא מכיר אותם, גם הם מכירים אותו. אם אני אוהב אותך בלב, אתה אוהב אותי. אם אני שונא אותך, אתה שונא אותי. מה עם הפנים לפנים, לב האדם לאדם? נדור אומר, אשתי שונא אותי, הוא שונא את אשתו. אתה אוהב מישהו, הוא חייב לאהוב אותך. הוא אוהב אותו, הוא חייב לאהוב אותך. יש מגנטיות בלב. אומר רחיים הקדוש, הם ידעו שזה הוא. הוא ידעו שהוא יושב על הכיסא. אז למה לא אמרו לו, בוא הנה, אתה יוסף, מה אתה משחק משחקים פה? מה אתה אומר לנו מרגלים? אומר רחיים הקדוש. אומר אלא, כן, כי הלבבות יגידו סודות הנעלמים, כי אומרם מים פנים לפנים. אף על פי כן, לצד ראותם אותו ברום המעלות, הרחיקו מליבם דבר זה. לא יכול להיות שאנחנו טעינו כל החיים.
מה, 22 שנה אנחנו רשעים? והוא נמצא פה על הכיסא, הרחיקו מליבם. הלב שלהם אומר להם, שמה, זה יוסף. זה יוסקה, תסתכל עליו, זה יוסקה הקטנצ'יק הזה. זהו! מה זה קרת פניהם, קרת זקן, לא זקן? מה זה, רואים עליו, הוא נותן להם סימנים, הוא עושה להם ככה על הגביע, אני יודע איזה עריסות יש בבית שלכם, אתם שתיכם הרגתם עיר שלמן. הם לא יודעים מה קושטויות, כישופים, מה כישופים, מה אתה בבלנות המוער, אתה יוסף אתה. אתה יוסף אתה, צריכים לה... מישהו מהם מתוך העשר החכמים האלה לא יגיד זה יוסף. החיקו מליבם, אם זה הוא יושב על הכיסא, אנחנו כל השנים נלחמנו בצדיק, אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו, נלחמנו בצדיק. הלך עלינו. עדיף שנחיה בשקר עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. נחיה בשקר עוד קצת. נחיה בשקר. החיקו מליבם דבר זה, אומר החיים. הלב שלהם אמר להם, זה יוסף. אמונה, תאמינו, זהו, טעיתם. לא מוכן להודות שהם, זה האמת. זה האמת. החיקו מליבם. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, ויוסף הוא השליט. למה הוא השליט? קיבל פורת יוסף. שיוסף עולה על העין, הוא סותם את העיניים מחיזיות העלמה. הוא לא רואה עולם הזה, הוא רואה את השם. הוא עולה על העיניים. כולם בעיניים מסתכלים, זה ככה עשה לי, זה נגדי, זה נושף לי בצוואר, זה ייקח לי את התפקיד. יוסף מעל העין, הוא רואה את השם, הוא לא רואה אף אחד. עולה העין, הוא השליט. הוא לא רואה בעיניים. הוא רואה משהו למעל השם, הכל זה השם. הכל זה הקדוש ברוך הוא. כל זה הבורא יתברך. אתה אצלי אישה אחת אומרת לי, הרב, חזרתי בתשובה, באנו מחוץ לארץ. בעלי לא רצה לחזור בתשובה. נקמה הוא נוקם בי שחזרתי בתשובה, לא מתקרב אליי 3 שנים. 3 שנים לא מתקרב אליי, נוקם בי. למה חזר בתשובה? כל שבת לוקח את הילדים, רואה איתם טלוויזיה, אני נכנס לחדר עם ספר. מה את רוצה ממני? מותר לי להמשיך ככה? מה, רוצה להתגרש? לא, אני רק שואלת אם אני יכולה להמשיך ככה את החיים. את מוכנה? כן, מקבל את היפה, אהבת הסבל. אתה אומר הרב, בדרשות, אם לא הייתי צריכה להיות בית חולים, נכון? בעיות כבד. אז עדיף בעיות עם בעל ולא בעיות כבד. יא אשרייך, הלוואי אני אהיה כרמוך מאמין בשם, הלוואי אני לי את האמונה שלך. לא למד גמרות, לא כלום. ככה יש לך אמונה, הלוואי לי את האמונה שלך. הלוואי לי את האמונה הזאת. ותן בנו, ותן בנו אמונה, להאמין שהכל טובה לומר תודה. ותן בנו, ותן בנו אמונה, לי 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 להאמין שהכל טובה לומר לך תודה. ותן בנו אמונה שלמה, להאמין שהכל טובה לומר לך תודה. ותן בנו אמונה שלמה, להאמין. איזה חוב הביאו לנו אחי יוסף שלא האמינו שהשם מנהל את העולם בהכל. עד ימות המשיח אנחנו סוחבים את החוב הזה. השלושה פיסי ישראל, 4 לא השיבנו, על מוחם בכסף צדיק. לא ימחל לכם על זה, אומר השם. כל כיפור אנחנו אומרים, כי סולחן לישראל הוא מוחלן לשבטי שירות. תמחל להם השם, תמחל להם. לא מוחל להם. במדרש כתוב, בכל דור ודור צריכים למסר 10 למלכות. 10 צדיקים יהודים צריכים ליפול בידי הגויים שישחטו אותם. כל דור, לא רק 10 הורגי מלכות, כל דור ודור. אתם שומעים לינץ' פתאום ערבים עושים לינץ' במישהו? זה כפרה על אחי יוסף זה. חיילים לפעמים מתים באיזה צורות אכזריות? כפרה על אחי יוסף זה. מה היה שם? חוסר אמונה. חוסר אמונה. יש השם שמנהל את העולם. לא, אנחנו מנהלים את העולם. אנחנו נחליט את מי לקבור, את מי לחיים, מי לחיים. אנחנו נחליט. צדיקים! אבל אין אמונה.
אבל אין אמונה. כל זה השם, אתה רב עם אנשים, אתה מתגש, השם בעולם, יבוא בעל הקרם, מחלה את קוצה, ויש פה, מה אתה? ואלה עם אמונה. הוא אומר, אחוי זה בלולין, הבוקר, ואנשים שולחו עם וחמוריהם. וזהו רק כדה שאומר, מה זה הבוקר? דינה ושר יעלה, הוא היה צריך לקבל עוני שהם היו צריכים לקבל שם. לא האמינו עוד בשם, שזה השם, שזה יוסף. אבל זכותו של אברהם אבינו, הבוקר הגן עליהם. אז הוא אומר, אחוי זה בלולין, אדם יש עליו דינים, רק להגיד בבוקר חסדך, רק אומר, זה חסד השם. מיד, שולחו עם וחמוריהם, כל הדינים משתלחים ממנו מעוזר. כל הדינים זזים ממנו. זה השם, זה השם, זה השם, זה השם. אומר, אחוי זה מלובלין. והקדוש ברוך הוא הכל. טוב להודות להשם, טוב. ולזמר, ולזמר לשמך עליון. היי טוב להודות להשם, טוב להודות להשם, ולזמר. רק בשיעור שלך לא נרדמים, ויש פה כמה אנשים ששמחים, זה שווה את כל העולם, תדע לך. אתה משמח פה כמה אנשים שעוד... להשם ולהגיד בבוקר, ולהגיד בבוקר חסדך ואמונתך. טוב להודות להשם, לא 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 לא. אומר התניא הקדוש, וזה כל האדם ותכלית בריאתו, בריאת כל העלמות העליונים, להיות לו דירה בתחתונים. כשאתה מביא את השם לפה, אתה השם פה, אתה בעל הבית, אתה החלטת כך. בזה בראתי את כל העולמות, כל הקוסמוסים, כל השמשות, כל הכוכבים. כשאתה תביא אותי לפה, אתה תגיד, ריבונו של עולם, אתה בעל הבית פה. אתה מחליט פה הכל. זה להיות לו דירה בתחתונים. אני רוצה דירה פה אצלך בבוחרי, אומר השם. תתן לי דירה, תן לי דירה פה, מה זה דירה שאתה? אני פה הכל, אני מחליט, אני בעל הבית פה. אומר התניא הקדוש, וזה כל האדם, ותכלית בריאתו, ובריאת כל העולמות, עליונים ותחתונים, להיות לו דירה בתחתונים. והנה כמה גדולה שמחת ידיעות, ושפל אנשים בהתקרבותו למלך בשר ודם המתחסן ודר איתו. אומר, אדם יבוא המלך יגור אצלו, אומר, אני אהיה פה בבית, סליחה, אני כל ההחלטות ממך מעביר מפה, איזה שמחה תהיה לו, המלך גר אצלי בבית. אדם מביא את הקדוש ברוך הוא, השם, אתה מחליט פה הכל, אתה. מה שקורה בבית זה רק אתה, השם. איזה שמחה צריכה להיות לו, אומר, אתה, אני הקדוש. איזה שמחה צריך להיות. קדשנו במצוותיך, שמחלקנו בתורתך, סבענו מטובך, סמח נפשנו משועתך. קדשנו במצוותיך, שמחלקנו. סבענו מטובך, סמח נפשנו משועתך. ותאר ליבנו. אוי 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 ותאר לי בנו לעובדך מת, ותאר לי בנו לעובדך ותאר
לעובדך באמת. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו הבנים שלך, הקדוש. איי, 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 אנחנו אוהבים אותך. מה שתעשנו אוהבים? קדוש ברוך הוא, אנחנו. אומר רבי סחר מרומינוב, אל אמונה ונעבל, זה עיקר התורה הקדושה. לדע שהשם יתברך אל אמונה ונעבל. ואם כן, למה לנו כל התורה? שואל רבי סחר מרומינוב, זה כל התורה. אין עוול בעולם הזה. אין עוול. גנבו אותי, אין עוול, זה מגיע לך. רימו אותי, שפילו אותי, ביזו אותי, אין עוול. אין לך עוול. אני חולה לא מבריא, אין עוול. זה כל התורה, אומר רבי סחר מרומינוב. ומה כל התורה כולה? הלא יודע לנו אם הקדוש ברוך הוא אומר בסיני רק הפסוק הזה. כך אומר רבי סחר מרומינוב. אם השם אומר בסיני, אומר רבותיי, אין אמונה ואין עוול, נגמר. זה כל התורה כולה. אומר רבי סחר מרומינוב, אך תירוצו, כי אי אפשר לבוא להשגה הזאת אם לא למד ושמר כל התורה כולה. להגיע לזה צריך לשמור את כל התורה. אשתו ברכה לו מהבית, אין עוול, זה מגיע לי, זה הכי נכון. כל יום שהוא בא לבית צריך להגיד לאשתו, מה עוד לא ברחת? איזה צדיקה. איזה צדיקה, איך לא ברחת ממני? מעוונות שלי, אני צריכה לברוח. החק נדוד, החק ממני. ברוך השם על בבית, זה זכות, זה מתנה. חזק באמונה בעזרת השם. אם קבל עליו ללמוד כל יום רבע שעה אמונה, רבע שעה אמונה. רבע שעה אמונה, מה יש בזה? יש חסר ספרים, חובת לבבות, רוחות צדיקים, סייעת ישרים. אמונה, גן האמונה של הרב ארוש, חסר ספרים. מי מקבל עליו רבע שעה אמונה כל יום, רבע שעה. שריכם, שריכם, אלף חולים נתרפאו עכשיו בזכותכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.